הגנה על מסמכים. אנחנו יכולים להגן על המסמך כך שלא כל אחד יכול לפתוח אותו, ואם אני כן מרשה לו לפתוח אותו, אז הוא לא יכול לשנות אותו. בואו נראה, ניקח מכך כל העבודות שלי, ניקח איזה אחת מהעבודות, נניח ניקח כאן את עבודת האומנות, ניקח את החלק הראשון. אחד החלקים שלה בפתח. אוקיי, במזה נוכל לראות כאן, במקרה זה רק הדף הפתיחה, אבל זה בדיוק אותו רעיון לגבי עבודה שלמה. איך עושים את כל נושא של ההגנות? נלך לתפריט קובץ ומאפיינים. כאן בלשונית הזאת יש את הלשונית של הבטחה. כרגע אין הבטחה והכל מותר. אני פותח ויש פה מספר אפשרויות. הבטחת סיסמה, הבטחת אישור וניהול זכויות. הבטחת סיסמה פותח לי את המסך הבא. שבו ככה, יש פה כמה גרסאות. שאלוי לאיזה גרסאות אתם מצפים שלקוחות שלכם משתמשים. זה ממש ככה גרסה אלטרנטה של פעם, וזה גרסה עשירית שזה רק להתקנים. אני חושב שהגרסה שישית, שביעית, האזורים האלה אתם יכולים לצפות באמת שרמת הצפנה טובה, ולמשתמשים שלכם יש מקום לדרוש מהם גרסת אקרובט 7 ומעלה. אתה רוצה להצפין את כל המסמך או רק את התוכן? מת הנתונים זה נתונים נוספים, ראינו גם את האופציה הזאת באחד הסרטים, ואז מה שהיתרון, כמו שתראו, שהוא יכול לחפש כאן, מנוי חיפוש תהיה גישה למת הנתונים, ולפעמים אתם רוצים שיחפשו וימצאו את המסמך הזה, אז יש פה כל מיני אפשרות. נניח רק את הקבצים המצורפים. אוקיי? אז כל המסמך יהיה ללא הצפנה, אבל הקבצים המצורפים יהיו מוצפנים, וכן הלאה. בוא נעשה את הכל מבחינתי. יש שני סוגי סיסמאות. סיסמה לפתיחה וסיסמה לשינוי. סיסמה לפתיחה, תכתבו את הסיסמה. רצו שהסיסמה תהיה טובה, לא משהו שולי. גם כאן נניח אני עושה את זה במקרה הזה סיסמה מסוימת, מינונית כמו שאתם רואים. הקטע הזה אתם יכולים לשמור רק לפתיחה ולסגור עניין. בואו נראה כרגע אישור. תחזור על זה עוד פעם אומר לי המחשב. חזרתי ומסתבר שהצלחתי לזכור את זה ואני מאשר. וסגרתי, שמרתי וסגרתי. עבודת אומנות 2 חלק 1. נהדר. זה המסמך הזה. ואז כל מי שאני שולח לו את המסמך הזה, או שאני לעצמי, אני פותח אותו, אי אפשר להיכנס ללא ידיעת הסיסמה. מכיוון שאני מכיר את הסיסמה, אז אני יכול להקיש אותה, והופ, אנחנו בפנים. אבל כרגע אפשר לעשות איתה כל מה שרוצים. אפשר כאן לבוא ולתקן ולערוך, ואם אני מכנס למצב של עריכה, אז כמו שאנחנו מכירים, אפשר כאן לעשות תפסים ועוד ועוד ועוד, אפשר מבחינת, לא בתפסים, אז אם רוצים כאן בקטע של תוכן, איפה אנחנו, להוסיף את הלחצנים הידועים, כל מה שדיברנו לגבי עבודה, אם כאן אני רוצה לחתוך את המסמך, הכל אפשרי. אבל לא הייתי רוצה בהכרח שכל אחד יכול לבוא ולתחיל לתקן את המסמכים שלי. אז מה עושים? במקרה הזה בוא נדבר על הגנה נוספת. הפעם הגנה שנייה זה הגנה לשינוי. בוא נספתח ונלך פעם גם על אחד המסמכים שלנו, ניקח את המסמך השני הפעם. אוקיי, כמה דפים כאן יש לנו? יש פה כבר 4-5 דפים. שימו לב, זוכרים? הלכנו לקובץ, הלכנו למאפיינים, היינו כאן בהבטחה, ואנחנו הבטחה, הפעם נלך להבטחת אישור. הבטחת אישור, אני רגע עושה ביטול, ונהיה בהבטחת סיסמה. הבטחה הזאת קודם כל, הבטחה השנייה כאן, הרשאות. אני מגביל תאריכה והדפסה, אבל מי שירצה יוכל, צריך ל... כלומר, כל אחד יכול לפתוח את המסמך, אבל להדפיס אותו או לשנות אותו רק על פי סיסמה. אז בואו נראה. אז קודם כל הסיסמה, אני כותב את הסיסמה הרצויה שלי, הדפסה מותרת, שימו לב, לא, אל תדפיס, או רק ברזולוציה נמוכה. תחשבו שאתם שמים תמונות בתוך המסמך הזה. הרי ראינו שאפשר לעשות תיק פורטפוליו של מוצרים, נניח שמתי כאן תמונות שאני שולח לאנשים לראות את התמונות. אני לא מרשה להם להדפיס אותם. אתם יכולים להדפיס אותם באיכות נמוכה. רוצים באיכות הגבוהה באמת כמו שהתכוונתי שהם יהיו? תשלמו, למשל. או אפשר לתת לו גם להדפיס בכל רמה. מה לגבי שינויים? האם אתה מרשה לעשות שינויים במסמך?
יש כאן מוסיף, מוחק ומסובב עמודים. מילוי שדות טופס, או אני עושה טופס, אני מרשה אנשים למלות את הטופס, אבל אל תיגע בשום מקום, כולל למלות ולחתום במקומות הרצויים. אפשר להוסיף חתימות, הערות, הכל חוץ מפריסת עמוסים וסחוסים. אז זה כל מיני וריאציות שאתם יכולים לעשות, למשל מילוי שפות, שדות, בהחלט מאוד שימושי. אז אחרי שהבנו את הרעיון הזה, ויש לי כאן חתימה, ואני לא מרשה להדפיס, אני רוצה נישור. אוקיי. כמובן, הוא דורש את זה עוד פעם, אתם צריכים לחתום על החתימה השנית, וכמו מקודם, עד שלא ניתן אישור, ונשמור את זה, ונסגור את זה, ונפתח את זה פעם נוספת. זה החלק הזה. שימו לב, לא שאל אותי שום שאלה. שום שאלה. אבל כשאני בא לכאן, אני רואה שבעמודים, כל הדברים האלה שאנחנו מכירים, כמו חיתוך וכן הלאה, הכל לא זמין. לא ניתן לגשת. רק אותם דברים, כמו שבהגדרה, אנחנו יש לנו. מה לגבי הדפסה? אין חמודי, אתה לא יכול להדפיס. זה מסמך ממש ככה נעלנו אותו, שאני עושה ימין ועכבר, אני רוצה לעשות קופי. עריכה, קופי, הלו, משהו. שום דבר בחוץ לתחום. תסתכל, תהנה, ראית? עד כאן.